שלום לכם. פעם הרב אליהו שאל נער בר מצווה, תגיד לי, מה המצווה הראשונה שאתה עושה כשאתה נהיה בר מצווה ברגע הראשון? אז הוא חשב, אמר מה שכולם אומרים, קריאת שמע של ערבית. אמר לו הרב, יש משהו קודם. חשב. אמר הרב, מה? אמר לו, ישיבת ארץ ישראל. אמר לו, כל שנייה שאתה בארץ ישראל, אתה מקיים מצווה. הדבר הראשון שקורה לך, אפילו שאתה יושן, זה מצוות יישוב הארץ, זה מצווה ששקולה כנגד כל התורה כולה. אז פעם היה תקופה שיהודים לא היו יכולים לשבת בארץ ישראל, כי הקדוש ברוך הוא גירש אותנו מארצנו, וגם לא היה אפשרות פה לגור. אבל ברוך השם, מאז רבי יוסף קארו שבא לעיר הקודש צפת, והארי הקדוש והרמ"ק, ורבי אלעזר הזכרי ושאר צדיקי עולם שבאו לפה והקימו פה מקום של תורה, זה רק הולך ומתפתח. ובאו תלמידי הגאון מווילנה ותלמידי הבעל שם טוב ואור החיים הקדוש וצדיקי עולם ורבי חיים בולעפיה, והקימו פה עולה של תורה. ברוך השם, ארץ ישראל היום מבורכת בתורה, ישיבות, מבורכת פה בפרי הארץ, ברכה עצומה. אני מדבר איתכם עכשיו מהגליל. פה פעם אחת, פה בית מדרש הזה של רבי יהודה בר אילאי, פעם אחת נשאלתי פה במקום הזה שאלה על ידי חקלאי שסיפר לי שהוא רוצה ברכה. אמרתי לו, מה אתה רוצה ברכה? אז הוא אומר, תקשיב, בא אליי מס הכנסה היום וחושד שרימיתי. אמרתי לו, מה חושד בך? הוא אומר, אני חקלאי, יש לי פה מטע של פירות, וכתבתי שמכל דונם ככה כמה פירות צמחו לי, ודיווחתי. כמו כל שנה, בא אליי הפקיד ואומר לי, שיקרת. אמרתי לו, למה שיקרתי? הוא אומר, בספרים שלנו כתוב שמכל דונם יוצא חצי ממה שאתה קורא, אומר. איך יכול להיות? אמרתי לו, ומה האמת? שיקרת? אומר לי, לא שיקרתי, חס ושלום, מה פתאום? זה ככה צמח. אמרתי, אז מה הבעיה? תזמין אותו שיבוא לראות שככה צומח. אמר לי, זה בדיוק מה שעשיתי. אמרתי לו, בוא תראה בעיניך שהמטע שלי נותן פי שתיים, מה שכתוב בספר. זה שאלות ששואלים בארץ ישראל. איזה ברכה. אבל זה לא רק שהברכה היא בפירות, הברכה היא בכל. וגם בפירות האילן. אנחנו זוכים לראות את יאר השם פניו אליך, את הארת הפנים של הקדוש ברוך הוא. רש"י אומר חיוך של הקדוש ברוך הוא. הוא מחייך, אז הארץ נותנת פריה בעין יפה, ותלמודי התורה נותנים פריה בעין יפה, והישיבות נותנות פריה בעין יפה, והצבא נותן פריה בעין יפה. יש פה פשוט ברכה, ברכה, ברכה. כדאי לכל יהודי בעולם לבוא להיות שותף בברכה הזאת. כל שנייה מצווה. כל נשימה מצווה. כל פרי שאתה אוכל, אתה זוכה לקיים מצווה. ברוכים הבאים. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.